הלימודים בחטיבת הביניים בכיתות ז'-ח' עומדים השנה בסימן למידה פעילה ומתוקשבת ולמידה מבוססת פרויקטים. עיקרון מרכזי של הלמידה הוא עבודה בקבוצות ויצירת תוצר משותף, תוך שיתוף פעולה ומתוך התנסות וחקירה. בכתבה זו נציג לפניכם את חוויית הלמידה בהיסטוריה, כאשר עבודות החקר אינם בזיקה לשאלה פוריה, מהם מרכיביה של מהפכה. חשוב להדגיש כי למידה זו מובילה לתוצר, אבל לא התוצר הוא העיקר, אלא תהליך הלמידה אותו התלמידים עוברים. בנושא היסטוריה השנה, בכיתות ח' אנחנו החלטנו לעשות נושא מהפכות. התלמידים נתחלקו לקבוצות, וכל קבוצה לקחה לעצמה איזושהי מהפכה היסטורית. הם חקרו, הם חיפשו ברשת מאמרים על סוגים שונים של מהפכות, הם הציגו את זה, הם למדו לדבר ולעמוד בפני כיתה ולהציג את הדברים. החלק השני היה, כל קבוצה כזאת של תלמידים החליטה על איזושהי מהפכה קטנה שהם רוצים לעשות בתחום החיים שלהם, בית הספר, הסביבה שלהם, המשפחה, היישוב בו הם גרים, והחליטה לעבוד על הנושא הזה על פי המודל שקבענו. הקבוצה שלי עשתה על מהפכה בצלחת של לשנות את התזונה של ילדים ושל מורים ולהעלות את התודעה על חשיבות של תזונה בריאה. אנחנו עושים מהפכה למען אימוץ כלבים, שיבואו יותר אנשים לאימוץ כלבים ואולי נביא לפה צער בעלי חיים שיביאו כלבים לאשל ויאמצו פה. פרויקט מהפכות מובילות שינוי לוקח את הילד ומעצים אותו ונותן לו ללמוד בכוחות שיש לו, עם הליווי שלנו כמורים, עם דגש על ליווי, ללמוד את הנושא בעצמו. בפרויקט אנחנו לומדים כל מיני דברים שאי אפשר ללמוד בכיתה רגילה, כמו קבוצה, כאילו עבודה בקבוצה וכל מיני ערכים אחרים, וזה גורם יותר להשתתפות. כקבוצה קטנה מצליחים ללמוד גם אחד מהשני ולומדים יותר טוב, אני מצליחה יותר ללמוד ככה. אני חושבת שזה היה מוצלח, אני מקווה שהמושגים המרכזיים הוטמעו, אני משערת שכן, בגלל שהם היו צריכים להשתמש בהם בצורה מעשית, אז אני משערת שהייתה הטמעה של העניין. כל האמצעים שאנחנו משתמשים בהם, לטלפון שלנו שאנחנו איתו כל היום, למכונית שאנחנו נוסעים בה כל הזמן, לכל הדברים, למחברות שיש לנו על השולחן כשאנחנו כותבים, כל זה בעצם נוצר בעקבות המהפכה התעשייתית. התלמידים לומדים שיעור ברטוריקה, בתורת הנאום, באיך לעמוד מול קהל ולשאת את הדברים ולהעביר מסרים, ואפילו התנסינו בהעברת דיון מול הכיתה, שאלת שאלות. אפשר היה לראות את הגלגלים במוח עובדים מבחינת הילדים, לראות אותם באמת נכנסים לעומקם של דברים ומתעניינים ומפגינים המון התלהבות סביב הנושא שהם למדו אותו. וזה כמובן מסב עונג, כשאנחנו רואים ילדים שלומדים מתוך אהבה ומתוך נכונות, כשמתגייסים ללמידה, אז זכינו, אשרנו. וזאת הגדולה של הפרויקט כנראה. ויש לזה הרבה יותר ערך מוסף מאשר ללמוד בכיתה בשיעורים קונבנציונליים רגילים. ואפילו אנחנו כבר חושבים על איך לשכלל את זה לשנה הבאה.